איך אני מסביר את זה? אני חושב ש... ברור שכדורגל לא היה, מצדנו. אני חושב שמנטלית היה מאוד מאוד קשה, אבל משחק היה כבר אצלנו, מובילים 2-0. צריך לדעת להעביר כ-8, 9, 10 דקות, שחק בשקט. במקום זה עשינו את כל הטעיות האפשריות, הגנתית, איבדנו כדורים שהחזירו את הפועל פתח תקווה למשחק, והם עשו 2-2 משום מקום. זה כדורגל, צריך לדעת ללמוד מזה, אתה יכול לקרוא, חבל שזה קרה לנו. אבל זה הכדורגל. לא, אני לא חושב, היה חם ובאמת, אבל אני לא חושב שאנחנו יכולים לתרץ במשהו. המשחק היה שלנו, נקודה. 2-0, 8-10 דקות לסוף. שום סיבה בעולם לקבל שני גולים בלי שום התקפה. צריך ללמוד מזה, לא לעשות שגיאות כאלה. וזה מה שהפסיד לנו את הנקודה. בדיעבד אם החלפתי ב-2-0 וב-10 דקות האחרונות כל פתח תקווה חזרו, אז החילוף לא הצליח. אבל אני חושב שבשום קשר לתמיר, פיידו, עושה שגיאה של העייפות, עושה שגיאה שאסור לעשות, בית הכדור בנקודה כזו, אני חושב שזה מה שהפסיד לנו את המשחק. כן, אבל איציק וסרי, אלה הבלמים היחידים שנמצאים אצלנו עכשיו, ושני בלמים נפצעו. בחלק מהדקות הם עושים עבודה מצוינת, ואם אנחנו מסתכלים על העתיד, מחכים לדיאגנוזה של בוליאגה, אז נראה מה אנחנו עושים, עם עוד בלם. אני אומר לך, אנחנו צריכים מחר לקבל דיאגנוזה סופית של מה עם הבלם, ואז נדע מה לעשות. מוצאנו הודעה אתמול מסוזרת שאומרת שמקווים מאוד שהמשחקים יהיו בקריית אליעזר, והגרלה היא טובה, יש קבוצה אטרקטיבית, יש עוד קבוצות שאפשר להתמודד איתן, בסך הכל הגרלה טובה. לא, מה, יש בזה הרבה פיקנטריה. בעצם זה שרוני בעינה, סך הכל הוא עשה פה שנים יפות מאוד, ויש בזה הרבה פיקנטריה. תודה רבה, אלישע.